fall apart. אז מה קורה חברים, כאן רואיקס, ועוד סרטון חדש אחרי הרבה זמן שלא היה, והיום הולכים לעשות פתיחת חבילות ב-EAFC 24. יהיה גם חבילה של אייקון. תסתכלו, באמת זרקתי את כל הקלאב שלי לחבילה של אייקון שאני צריך לשחק עם אוצ'ואה בשער. זה הספסל שלי, אם אתה רוצה. זאת הקבוצה, אנחנו נעשה קצת גיימפליי היום. נקווה להוציא שוער טוב בחבילות. ויש פה את אחותי. היי. אני שכנעתי את רואיקס בעצם שנעשה סרטון וחכפתי אותו כבר מלא זמן, ולי יש הרבה מזל בפתיחת חבילות, אז יאללה בוא נתחיל. אוקיי, בוא נתחיל מחבילה של פרימיום גולד פק. תפתחי, אנחנו צריכים שוער. יאללה בוא נראה מה זה יהיה. אוקיי, קייטה, זה נראה לי קייטה. לא, אז מי זה? זה טוב, לא טוב, העיקר שזה חבילת רייד שאפשר לעשות לה קוויקסל. קוויקסל. רגע, אתה יודע כמה אמורה להיות חבילה טובה? לא כזה. קוויקסל, אנחנו צריכים גם את הקוינס. שמול פריים, אלקטרום. יאללה, תביא לי טוב נהיה. טוב, נתחיל. יאללה. בוא נראה מה יצא. מי זה? זאת בת, אוקיי. סימון! 82 אוברול? קוויקסל טוב. קיצור, חבילה קוויקסל. יואו, אז נותן, כיף יועץ. פריים מיקס פלייר. היי! פתחתי? לא, אוקיי. מי זה? זה לוזאנו. זה לוזאנו. טוב? זה קוויקסל. זה הוא פתח, כן? כל החבילות פה הם קוויקסל, אבל זה קוין. רגע. תפתחי את שתיהן. יאללה, אבל אני עם אוזניה. תביא לי. יאללה. לא, תפתחי את זה ואני פותח את זה, בסדר? לא, אני רוצה את זה. טוב. רגע, זה יותר טוב? כן, אז אני פותח את הראשון. זה עכשיו רוי איקס פתח. כן, במקרה אח שלי. אנדו. אוקיי, אנדו. הוא ביפן. אתה יודע שעכשיו בסדרה שהייתי בה איזה טסו ליפן? וואו, איזה כיף, כמה קוינס. יאללה, give me. רגע. הוא מקבל באמת את המזל פה. יאללה, בוא נראה מה זה, מה יצא לנו? אוקיי, זה גרוע. בוא נבדוק מי זה. אוקיי. זה גרוע. ואוקיי, עוד קוינס. רגע, יש לי תמי מרטינז. 83 כפול 3 אפשר לתת פה ווקאוט, אפילו גם לא, זה אייקון. רגע, אבל אז מה נפתח את זה? את זה. אוקיי, רגע, זה אייקון? לא, זה לא אייקון. זה לא זה? אני כבר על 20,000 קוינס. אוקיי. ארגנטינה. לאוטרו. ווקאוט. קיבלנו את לאוטרו. אוקיי. יש לי חליפה ממש דומה לשלו. אוקיי, חבילה סבבה. טוב שיש לנו את אמי מרטינז, אני לא אצטרך לשחק עם עוד טוב, לפני האייקון. בואו נשים את אמי מרטינז בקלאב. לא, מה עשיתי? בקלאב. נראה לי שלא שומעים אותי. יש לי מוזניות. טוב, מעכשיו אני מוזניות. בואו נשים את אמי מרטינז בקלאב. יאללה, עכשיו האייקון. יאללה, אייקון. יאללה. תפתחי את זה. אייקון. יאללה. כל הקלאב שלי שם. אוקיי. מי זה? חי קארד.
רייקארד. הוא נראה לי עולה משהו. נראה לי טוב. כמה אתה עולה? 200,000 קוינס. בבקשה. טוב, עכשיו את יכולה ללכת? יאללה. טוב, ביי. אדיוס. טוב, ביי, ג'יימס מדיסון. אנחנו עכשיו נעשה... ג'יימס מדיסון באמת היה אגדה של המועדון, אבל אנחנו נשים את רייקארד עכשיו. נשים פה את קארד. יופי, יכול לשחק כסנטר מיד. ג'יימס מדיסון אבל ייכנס בחילופים ברמאות. טוב, אז זאת הקבוצה שלי חברים. בואו נעבור לגיימפליי. אוקיי. וואי, קבוצה טובה. דיוויז'ן 9 זה קבוצה מטורפת. טוב, תיאגו. טוב, 1-0 להם. לא, פנדל! היידה. יש עוד פנדל! יש 2-1, יופי. עוד פנדל, לא? ו3-1. בלחוביץ'. עשה לי קיקוף. לא סלח. לא. יש! הוא חטף הרבה, אני אוהב את הפלייסטייל הזה. הדבר שבו שאני אעשה זה שאני אעביר את רייקארד לבלם, ופה אני אשים את ג'יימס מדיסון. אפשר גם את לאוטרו פה. עכשיו גם נשים את לאוטרו על הספסל. אוקיי, והטקטיקס שלי, שכחתי להראות לכם. אוקיי. בלנס 45-60, בלנס דייק פאסינג 40, 2 ו7 בפליירס 7, 2 בפרשיות. המערך שלי זה 4, 2, 3, 1. פה זה ככה אני שם את השחקנים שלי. ופה באינסטרקשנס המגנים על stay backward attacking וזהו. שתי הבלמים stay backward attacking. הקשרים האחורים גם stay backward attacking ו-cover center. פה רגיל, גם פה comeback on defense והשאר רגיל. גם פה הכל רגיל ו-getting behind והכל רגיל. זהו, זה הקבוצה שלי. טוב. תקשיבו. זה המשחק היחיד לסרטון של היום, פה אתם רוצים לראות את הפרוסות של חסות לבלחוביץ'. מקווה שנהנתם ויאללה ביי.